ברוכים הבאים לתוכנת השליטה והבקרה של גלאור פתרונות סולאריים. בחלק העליון מימין בוחרים את השפה בה המערכת תוצג. מזינים את שם המשתמש והסיסמה שקיבלתם על מנת להתחבר. מה שאנחנו רואים כרגע זה בעצם הדשבורד הראשי של המערכת. משמאל ניתן לראות את רשימת הפרויקטים הקיימים, מספר גופי התאורה תחת אותו פרויקט, התראות וסטטיסטיקה. בחלק התחתון אפשר לראות את המפה, ובלחיצה על הפרויקט ניתן לראות כל עמוד תאורה עם המיקום המדויק שלו. בחלק הימני ניתן לראות את מצב הסוללה ואורח החיים שלה לפי אחוזים. בחלון הבא ניתן לקבוע את התרחיש הרצוי לכל פרויקט, כאשר יש לכם שתי אופציות כברירת מחדל. האופציה הראשונה היא תאורה רציפה בעוצמה קבועה במשך כל שעות הלילה. השנייה היא באמצעות גלאי נפח תנועה. המנורה תעבוד על 30% עוצמה ותתגבר כאשר תזהה תנועה למשך דקה. האופציה הנוספת היא יצירת תרחיש בהתאמה אישית לפי הצרכים או הדרישות שלכם לפרויקט. בחלון הבא ניתן לראות את המפה במלואה, לבחור את האזור הרצוי עליו תרצו לשלוט, ולקבל מידע עדכני, כמו מצב הסוללה, כיבוי והדלקה, או פקודות אחרות. במסך הבא ניתן לראות איך מוצגות לכם ההתראות ותקלות בזמן אמת, כאשר ניתן לפתוח משימה ולשייך אותה למתקין או איש ההחזקה שלכם, הוא יקבל התראה מיידית לנייד, למייל או לוואטסאפ, על מנת שיוכל לטפל, ולאחר הטיפול גם לעדכן במערכת שהתקלה טופלה. נעבור לסטטיסטיקה. ניתן לבחור תקופת זמן רצויה ולהפיק דוח מפורט למייל בכל רגע נתון, אשר יכיל את נתוני הצריכה עבור אותו פרויקט, אחוז החיסכון המצטבר, וכמובן, החיסכון הכספי המצטבר בשימוש בתאורה סולארית אל מול תאורה אשר מוזנת מחשמל.